חזה, ישנם מעריצים שלא יכולים להיפרד ועושים הכל כדי לעלות מופע חדש לזכרה. עד שהמופע יעלה, אנחנו רווחנו סינגל חדשים. שלום, הראל קיי. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלומך? בסדר, נעמה. אני זוכרת אותך מנולד לרקוד. כן. איזה עונה זו, השלישית? עונה שלישית. כן, הגעת שלבים מתקדמים. כן, זה היה מקום שלישי בבנים, mm-hmm. ממש לקראת הגמר. מאיזה גיל הריקוד בוער בך? הריקוד בוער מכיתה ב', גיל 8 בערך. Mm-hmm. היה לך איפה לרקוד? אמא שלי שלחה אותי לחוג בבית ספר. רקדתי שם עם קבוצה של 30 בנות, בן יחיד. בן יחיד? איזה כיף. את האמת שנכנסתי כי הייתי מאוהב בילדה שם, והיא בסוף עזבה ואני נשארתי מאוהב בריקוד. חיים של רקדן הם לא קלים, אה? לא, הם מאוד... זה כושר בטח, וזה תזונה. כן, זה מתחיל מעבודה מאוד קשה על הגוף, וסיזיפית. של שיעור קלאסי כל יום, של שעה וחצי, אחר כך יכול להיות חזרות של הרבה שעות, גם הופעות בארץ, בחול, חשיפה רגשית, גם לפעמים חשיפה גופנית. כן. אפשר להתפרנס מזה פה בארץ? יותר היום אפשר להתפרנס מבעבר, אבל עדיין הערכה היא לא מספיק גבוהה. למרות כל התוכניות שהיו התוכניות והתרבות פה בארץ מאוד העלו את המודעות גם לאנשים שלא מכירים אמנות ולא מכירים את עולם החול, אבל עדיין כן אפשר להתפרנס, אבל רקדן מקצועי בדרך כלל בישראל עושה עוד עבודות צדדיות, אם זה הוראה. בארץ? כן, אם זה הוראה. מה אתה עושה כעבודה צדדית? אני עושה עוד כל מיני עבודות, גם צדדיות וגם לא צדדיות, שהוא גם בתחום החול וגם לא בתחום החול. דיברת קודם על היזמות למופע של אופרה חזה. כן, בוא נדבר על אופרה חזה. שזה גם, רגע. כן. יש גם, נשמח לדבר עליה. כן. יש גם, אני מלמד גם, אני מעביר סדנאות למגמות בכל הארץ, מעלה אותם לבמה עם רפרטוארים שונים, ואני מתעסק גם בשירה וביצירה, בכתיבה, בהלחנה. אתה ממש מולטי טלנט. אני לא אוהב את המילה הזאת, אבל... למה? זה מחמיא! מאיזה גיל אתה מעריץ את אופרה? את אופרה מגיל מאוד קטן. אתה זוכר שהיה את המעריצים של אופרה, המעריצים של ירדנה? איזה קרבות! אני לא הייתי בתוך קרבות ודיו על החולצה. כן, אה? אבל היית בצד של אופרה. והייתי בצד של אופרה. אהבתי את התואר, את הכנות, את הישירות, את המבט המפוקס, את הכל... שאין שני, לא. היית בקשר איתה? היית שולח לה מכתבים? כשהייתי ילד קטן, הייתי שולח מכתבים ככה על דף שורות עם עיפרון, והיא הייתה עונה לי בכתב יד כל הזמן. נחמד. כן. ומה, בבית שמעו את אופרה חזה? זה בא ממך או זה בא מהמשפחה? זה בא ממני. כל התקליטים, פוסטרים על הקירות. אז איך הגיע הרעיון לעלות מופע? תראי, שהיא נפטרה, היה לי מאוד מאוד קשה, ולא יכולתי לשמוע שירים שלה, ממש הייתי שומע שירים ושר הייתי מתפרק ובוכה. ובעשר שנים ראיתי שלא עשו לו שום דבר, רק בשנתיים עשו לה איזשהו מופע. בעשר שנים... פתחתי קבוצה בפייסבוק. כן. בעצם הצטרפתי לקבוצה של בחור צעיר בשם אושר רמנו, שהצטרפתי לנהל אותה, שהיא בעד מופע לזכרה. כן, לעלות איזשהו מופע. אפרופו עשר שנים, פנו אליי, אני רוצה להראות לך משהו, אמרתי לך שמאחורי הקלעים שיש לי הפתעה, פנו אליי בעשר שנים למותה, מישהו שם חשב שאני דומה לה, ועשינו איזה הפקת אופנה, בואי נראה את זה, הנה אני! ועשינו הפקת אופנה, אם אתה רואה, זה בגדים שמאוד דומים למה שהיא לבשה, זה הסגנון שלה. מקסים. דומה? דומה מאוד, כן. הנה, אתה זוכר את שהיא הייתה עם הגלביה הזו של התימנים, כן. בקליפ בעצם של שיר אהבה. שאתה שר אותו. כן. כן. שאני חידשתי. למה דווקא את השיר הזה? בעצם בעשר שנים התקשר אליי אחיין של אופרה חזה, שזה בן אחותה. כן. והוא
הציע לי להשתתף בערב לזכרה שהם עושים המשפחה ביהוד, ובניתי לשם סולו, והיה שם המון בכי והמון התרגשויות. יפה, יש לך את הפרח... כן, זה איזשהו סיפור על פרח, שזה ממש כמוה. פרח מאוד יפה שנקטף, ובהתחלה אני שומר עליו מאוד, מעביר אותו בין חלקים בגוף, ואז אני כותף עלי כותרת אחד, ומתחיל להיות משהו יותר אינטנסיבי, ונקטפים הרבה עלי כותרת. יפה, ראיון יפה לרקוד סביב הפרח. מתי המופע אמור לעלות? המופע. זה יזמות אחרת, כן, שאני עבדתי עליה בעצם כבר מעל שנה. זה משהו שהולך להיות בחודשים הקרובים? בתקווה. כן. אני מאמין שזה ייקח עוד קצת זמן. בעצם יש לנו מפיקה שעובדת על העניין. זה בשיתוף עם אלון אור, שהוא אחיין שלה. ועם המשפחה. יש אישור של אמנים מהשורה הראשונה, גם בתחום המוזיקה, גם בתחום המחול, שיקחו חלק, כן. טוב, אז תעדכן אותנו מתי זה קורה. המון דברים, פשוט עכשיו זה עומד. זה בתהליכים, זה טוב, אם זה משהו שעומד לקרות, תעדכן אותנו, שיהיה בהצלחה. המטרה לעשות משהו שהוא מאוד... שהוא מאוד... לזכור את מה שהיא הייתה ואת מה שהיא היוותה, ואת המוזיקה ואת האומנות, ופחות לגוע ב... פחות לגוע בכל מה שהתעסקו בשנים האחרונות. ברור, כי יש כל כך הרבה מעבר. ובמשפטים ובסיבת המוות. אני הייתי בצד שלה. תודה רבה, ארין, תודה. אחרי החגים הגיע